הפרעות קשב, הפרעות ריכוז והיפראקטיביות, או בשמם הנוסף ADHD, הינם מגוון מצבים רפואיים ותסמינים הקשורים ליכולת להתרכז ולהתמקד, וכן לכישורי הלמידה ולכישורים חברתיים. המודעות לקיומן עלתה מאוד בשנים האחרונות. בעיני רבים, זו גם הסיבה לעלייה החדה באבחון הסובלים מהתופעות האלה. על כך, בסרטון הבא. הפרעות קשב וריכוז בקרב ילדים היא ההפרעה הכי נפוצה בקרב ילדים שמבקרים במרפאות נוירולוגית ילדים, ומתבטאת בהפרעה בקשב וריכוז, טווח קשב קצר ותנועתיות יתר. השכיחות של המחלה משתנה, ובשנים האחרונות יש עלייה בשכיחות המחלה גם בקרב ילדים וגם בקרב מבוגרים ומתבגרים. התסמינים של המחלה מתחילים כבר בגיל הילדות המוקדמת וממשיכים לגיל הילדות, לגיל ההתבגרות ואפילו בחלק מהמצבים לאורך כל החיים ובגיל המבוגר. הסיבות להפרעות קשב וריכוז הן רבות, והיום המחקרים מראים שיש רקע גנטי בולט וברור להפרעות קשב וריכוז, כאשר אנחנו עדים לראות במשפחות מסוימות כמה ילדים עם אותם תסמינים של הפרעות קשב וריכוז ותנועתיות יתר, ואפילו גם אצל ההורים. ישנם גם סיבות סביבתיות, כולל קשות הורים, כולל למשל קשיים בבית הספר או קשיים רגשיים בבית הספר, כך שכל הקשיים הרגשיים האלה הסביבתיים יכולים להחמיר את המצב של הפרעות קשב וריכוז ולגרום לחוסר הסתגלות של הילד מבחינה לימודית. היום אנחנו יודעים שיש בסיס נוירוביולוגי גם להפרעות קשב וריכוז ותנועתיות יתר. הבסיס הזה הוא בגלל ההפרעה בתפקוד של נוירוטרנסמיטרים מסוימים שנמצאים בתוך המוח. ולכן טיפול בהפרעות הנוירוטרנסמיטרים האלה יכול גם לשפר את המצב של הילדים. הילדים שסובלים מבעיות קשב וריכוז סובלים לא רק בבעיות בלימודים, אלא בעיות בהסתגלות החברתית, דבר שיכול לגרום בעתיד לקשיים ובהתמודדות שלהם בפני קשיים חברתיים כגון תעסוקה וכגון פשיעה וכדומה. ולכן החשיבות לאבחן את הילדים כמה שיותר מוקדם ולטפל בהם. אבחון ילדים בעיות קשב וריכוז מסתמך ומתבסס על התמונה הקלינית שהילד מציג בפני הרופא, אבל גם על דוחות ושאלונים ספציפיים שממולאים על ידי המשפחה ועל ידי בית הספר. חשוב לציין, כדי לאבחן את המחלה חייב להיות שהתסמינים מופיעים גם בבית וגם בבית הספר. לגבי הטיפול בהפרעות קשב וריכוז קיימים טיפולים תרופתיים שונים, אבל ברצוני לציין שהטיפול הכי טוב זה טיפול משולב, טיפול פסיכולוגי רגשי וגם טיפול תרופתי וגם הדרכת הורים והדרכת מורים בבית הספר איך להתמודד עם הילדים האלה. הטיפולים התרופתיים הם תרופות סטימולנטיות מעוררים שגורמים להפחתה בתנועתיות היתר ולשיפור בקשב וריכוז. חשוב מאוד לציין שלא לתת תרופות בלי להיוועץ ברופא מומחה בתחום בכדי למנוע תופעות לוואי של התרופה, וגם לא לתת תרופה לילדים שאסור להם לקחת את הסטימולנטים, כמו ילדים עם אסתמה, ילדים עם יתר לחץ דם. ברצוני גם לציין שאנשים מבוגרים שסובלים בבעיות קשב וריכוז, זה יכול לבוא לידי ביטוי במצבים של חוסר הסתגלות חברתית, חוסר הצלחה בקריירה, ואפילו תסמינים פסיכיאטריים כמו דיכאון, ואפילו גם חוסר יכולת להתמיד בעבודה או בלימודים. לכן היום אנחנו יותר ויותר מאבחנים גם מבוגרים בבעיות קשב וריכוז, ומטפלים בהם בהתאם.